אני צריך אתכם טיפה כזה, בהתחלה. אם אין אני לי מי לי, מתי כבר תעני לי, זה לא קרה עם מילי, וגם לא עם אחות שלה סיוון, נסענו ליוון והדלקנו שם ועשינו שם בלגן. אני הוצאתי את הכיתה ושרתי שיר ישן נושן, אם תזכרי אותי סיוון. אוי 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 אוי, אם תזכרי אותי סיוון. מצד אחד לבד הייתי מלך, מצד שני איתך אני אשם, בצד שני של המיטה של אותו לא בלי ערב, והפרצוף שלך חמוץ מתוק, אז בי יוצא לרוץ רחוק קצת לשתות. איך אני יוצא מזה עכשיו? אם תזכרי אותי סיוון, אוי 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 אוי, אם תזכרי אותי סיוון. שדות של תרוצים אני זורע, זה לא אני זועד, בעיגול פינות עשיתי דוקטורט, כי אתה כל רוצה לדעת ומי זו התקשרה. תודה רבה.